מה קרה? פשוט אני, אני. כן, ככה אני נראית. איך עשית את זה? היי, אני לנה מיינר, והיום אני ממשיכה לשחק בדרס טו אימפרס. ושימו לייק אם גם אתם משחקים בדרס טו אימפרס. ותראו, המשימה שלנו זה להתלבש כמו טדי בר, כמו בובה של דוב. ויואו, תקשיבו, זאת משימה ממש אבל ממש לא פשוטה. איך הדוגמנית הזאת, איך אני קשורה לדוב? טוב, אבל לפני הכל, בואו נחשוב מה אפשר לעשות כאן. איך מכל הבגדים האלו אפשר להפוך למשהו שדומה לדוב? רגע, ראיתי שמישהי מחזיקה בובה של דוב. איפה היא מצאה אותה? סתכלו, יש כאן מייל פרוותי, יש כאן כובע. אם אנחנו הולכים למצוא גם אוזניים של דוב, לא של חתול, כי אני רואה כאן רק של חתול. אז עניין סודר. אבל תקשיבו, אני לא רואה כאן שום דבר דומה לדובים. לא, זה של ארנב. וואו, נשאר לנו פחות מ-4 דקות, ואני עדיין אפורה, אני עדיין בגוף של חייזרית. כי אני בלחץ, אני לא יודעת מה לעשות. אנשים, מה אנחנו נעשה? זה סתם הגלים, זה קשת. זה לא קשור לדובים בכלל, בכלל לא קשור לדובים. וואו. טוב, אני גם צריכה שיהיה לי דוב. אבל מהצד השני, אם לכולם יהיו דובים, זה גם לא כזה בסדר. כי מה יש מעניין בזה? וואו, נשאר רק 3 דקות, ואין לי אפילו כיוון. כן, זאתי הכי דומה לדוב. הייתי אומרת שהיא דומה לחתול, אבל חתול זה כבר לא כזה רחוק מדוב. היא בחרה בבגדים הפרוותיים האלו. אבל כמובן אנחנו לא רוצים שזה יהיה כזה לבן. אבל מהצד השני אולי אני דוב הקוטב, אולי אני דוב לבן. שכנעתי אתכם? גם את עצמי לא שכנעתי. לא, רגע! שמתי משהו, לא רציתי לקחת שום דבר. ומה אם אני שמה את הכובע הזה? זה גם לא הופך אותי לדוב. אבל לפחות בואו נעשה את זה בלבן. אבל זה לא הופך ללבן. הנה, עכשיו זה נראה כמו לבן. טוב, בואו נראה. אולי יש פה פנים שדומות לפנים של דוב? לא, לא איפור. זה לא דומה לדוב, אין כאן אף ושפם. תראו, זה מה שהכי קשור לחיה. אבל כן, יש לי שתי שכבות של עיניים, אבל טוב שהכובע מסתיר אחת מהן. יש פה אולי שיער עם שתי גולגולים? נראה לי שהיה אחד כזה, כי זה בעצם יכול לסמל אוזניים של דוב. נו, אבל איפה זה? הנה, אחלה. ונעשה את זה, גם נעשה את זה בלבן, כי אני דוב הקוטב. אבל לא נראה לי שזה יצא לי בלבן, לא נראה לי שזה לבן. טוב, אני לא יכולה להסתובב חצי ערומה, אני חייבת לשים גם משהו על הרגליים. תקשיבו, נשאר רק דקה אחת. מה נעשה? אימאלה, אני בשוק, תקשיבו. פחות מדקה אחת ואני נראית כאן הכי מכוער. אוקיי, לפחות בואו נשים את הטייץ הזה. ואנחנו צריכים שיהיו לנו גם נעליים. נעליים? אני לא רואה כאן נעליים. נעליים, איפה אתן? תכלס, אתם יודעים מה? הייתי יכולה להפוך לפנדה. אבל לא, רגע! המטרה שלנו הייתה להפוך לטדי בר, כלומר לבובה. והבובות של דובונים הן בדרך כלל חומות. לא לבנים. איך זה ברח לי מהראש? אבל תקשיבו, זה המקסימום שלי. אני נראית כזה מוזר. אבל באמת, ממש השקעתי בתחרות. אבל יאללה. בואו נראה, וואו! בואו נראה איך התלבשו שאר הבנות. זאתי קפקייקית, עם אוזניים. הקפקייק הזה בכלל לא מתאים לנושא, אבל ממש אהבתי את האוטפיט שלה. כן, זה לא דוב, אבל אף אחד מאיתנו לא דוב. לכן היא קיבלה רק 4 כוכבים. אם הייתה דוב, הייתה מקבלת 5. וואו! איפה היא מצאה את האוזניים האלו? זה מה שרציתי, תקשיבי. את כמובן מקבלת 5 כוכבים. את נראית מהמם. את פשוט מהממת. זה בדיוק האוטפיט שאני הייתי רוצה שיהיה לי. ותקשיבו. כשבנות יראו את האוטפיט שלי, הן יהיו בהלם. ויאללה, מי הבא בתור? אוקיי. זאתי... כן, יש לה טדי בר ביד. היא לא דוב בעצמה. נעשה לה 4 כוכבים. כי אם הייתה שמה אוזניים של דוב, זה היה יותר מתאים. אבל היא עדיין נראית ממש מגניב. טוב, בסדר. עוברים הלאה. וזאת אני. בבקשה. שימו לי 5 כוכבים. בואו נסתובב קצת, כדי שהם בטוח יעשימו לי 5 כוכבים. תקשיבו, נראה לי שאני אקבל את הדירוג הכי נמוך. אבל תכף נראה. וואו! זאתי גם בת ים וגם דוב. אהבתי, ממש.
זה שילוב משוגע. זה דוב ים. יש עוד מישהו? יש עוד מישהו שם? כן, גם זאתי. ותקשיבו, כולם הלכו על צבע חום. רק אני התלבשתי בצבע לבן. רגע. לא רציתי לתת לה 5, רציתי לתת לה 4. אבל מהצד השני, היא לבשה רק את הבגדים החינמיים. לא הייתה לה גישה ל-VIP. ולבגדים חינמיים, היא נראית מהמם. אז בסדר, מגיע לה 5 כוכבים. זאתי בכלל לא קשורה לדוב. היא אדומה. היא משום מה גם קפקייקית. סליחה, מאמי, את כוכב אחד. זה לא מתאים. זה לא מתאים לנו, זה לא בנושא. זהו? לא, יש עוד מישהי. אבל בסדר, זאתי לא יכולה לקבל ציון. כנראה שהיא הספיקה רק להיכנס למשחק, ואז העבירו אותה לתחרות הזאת. אז לא מדרגים אותה. ויאללה, מי יהיה המנצח? תכלס אני יודעת מי יהיה המנצח, כן. זאתי המנצחת, בטח, כי איך עוד זה יכול להיות? זאתי במקום השני, מגיע לה, וזאתי במקום השלישי, כן. מסכימה עם זה ב-100%, ואיפה אני תקשיב? חשבתי שהמצב יהיה יותר גרוע. אני במקום השישי, אתם רואים? תכלס זה די טוב, ביחס לאיך שהייתי נראית. אני יכולה להגיד, זה באמת די מוזר. ותקשיבו, יש לי כבר $320. זה לא רע. ותראו, רגע. אחרי זה נראה מה אפשר לעשות עם הכסף הזה, אבל לפני הכל בואו ננסה לעבור את ההובי הזה, שכבר ניסיתי לעבור אותו בפרק הקודם, אבל אז היה חסר לי זמן. אבל עכשיו נראה לי שאני אספיק לנה, לא! יואו, נפלתי, איזו פדיחה! ומה שנשאר לי זה רק 14 שניות. לנה, אל תעשי פדיחות, תקפיצי כמו בן אדם נורמלי ואל תיפלי מהקונחיות האלו. את מומחית באובים, אז מה את נופלת? מה את נופלת, תגידי לי? זהו. ורוד? והגענו עד הסוף, ובעצם מה? אוקיי, הגעתי לפה, אז מה? קיבלתי איזשהו פרס? לא נראה לי. ותראו, עכשיו אנחנו מתחילים בתחרות החדשה, וזה graduation, כלומר טקס סיום. וואו! אני צריכה שתהיה לי שמלה יפה, אבל לפני הכל כמובן בואו נוותר על כל הבגדים האלו, גם על השיער וגם על הפנים המכוערות האלו. טוב, אחר כך אני הולכת למחוק אותן. אז אני צריכה שיהיה לי שמלה, אני צריכה שיהיה לי איפור יפה, שיער יפה. אני רוצה שיהיו לי גם עקבים. כן, זה נראה די טוב, עכשיו אני צריכה שתהיה לי גם שמלה. ואחרי זה אני צריכה לחפש גם גלימה, אבל לא נראה לי שיש כאן גלימה, לא נראה לי. טוב, אני צריכה שמלה, אני צריכה שמלה יפה ו... אין כאן. זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שמתאים לי. אוקיי, אנשים, לפני שאנחנו ממשיכים, וכמו שאתם רואים, נשאר רק 3.5 דקות, אנחנו צריכים גם לשנות את הצבע של האור שלנו, כי אני לא רוצה להיות אפורה. למה אני כזאת בהירה? אוקיי, אנחנו צריכים שמלה. זה מתאים תכלס, כן, למה לא? טוב, שישר. אני צריכה לעשות... אני צריכה לעשות משהו עם הפנים שלי, כי בינתיים זה נראה הזוי. טוב, זה נראה די יפה, ממש יפה. בואו נעשה גם שיער. איזה שיער הכי מתאים לטקס סיום? תכלס, יש פה מלא אופציות. נשאר לנו פחות מ3 דקות. הנה, נראה לי שזה... לא, זה לא נראה יפה. כלומר, זה כן, אבל זה לא משהו מיוחד. אני רוצה משהו אחר. לא. אולי באמת נשאיר את השיער הבלונדיני הזה, אבל יש פה משהו יותר מעניין? כן, זה זה. אוקיי, לנה, קומי כבר. ובואו נוותר על השיער הזה, נשאיר את הבלונדיני הזה. תכלס זה כבר לא גרוע, לא משהו מיוחד, אבל כבר לא גרוע. אנחנו כמובן חייבים שיהיו לנו גם עגלים ותכשיטים. אנחנו צריכים להיראות כמה שיותר יפה. הנה, נשים את הסט הזה, כמעט שלא רואים עליי. ולא, אני צריכה שתהיה לי שרשרת אחרת. משהו יותר ארוך. כמו זה אולי. כן, ככה זה יותר טוב. אז את הצ'וקר הזה מוחקים. הנה, בואו נשים גם את הכובע הזה. כן, זה לא כובע כמו שבדרך כלל שמים בטקס סיום, אבל הוא קצת דומה, לפחות הוא שחור. ודי שטוח. ויש פה משהו שדומה לגלימה? כי זה בדיוק מה שחסר לי. וואו, זאת היא מצאה פתרון מעניין. היא שמה כמה שכבות מפה, ותכלס זה נראה לא רע. אוקיי, מה עוד יש לנו כאן? זה בגדים די רגילים, נשאר פחות מדקה, וכולם בשחור. כאילו כולנו הולכים ללוויה. לא, זה משהו ממש רגיל, איפה שמים את הקשת הזאת? תכלס, למה לא? רק בואו נעשה אותה בלבן, מה אתם אומרים? או שאתם יודעים מה? נעשה אותה באדום. באדום כהה, שיתאים לנעליים שלי. נו, איך אני נראית? לא רע. לא רע בכלל, רק לא. נראה לי שהאדום הזה זה לא מתאים. יש לנו רק 5 שניות.
רק 3 שניות, אז לא נראה לי שאני אספיק לו. לא הספקתי לשנות את הצבע של הקשת שלי. רציתי להפוך אותה לשחור. וואו, וואו, וואו. תקשיבו, היינו צריכים שיהיה לנו תיק. אבל לא לקחנו תיק. כן, את נראית מהמם. תראו, כולם בקרו בכובעים כאלה. כי זה בעצם האופציה היחידה שיש כאן. זה די שטוח, שחור. מה קרה? ראיתם איזה שפגעתי עשתה בסוף? אוקיי. זה נראה לא רע, אבל גם לא כזה מושקע. כלומר, היא פשוט שמה שמלה ומגפיים, כאילו, בסדר, לא גרוע. זה כן תסרוקת יפה, רגע. כמעט שלא הספקתי לדרג אותה. היא קיבלה 4 כוכבים, תכלס הייתי צריכה לתת לה 3. וזאת אני, זאת אני. בואו נעשה פה ספין, שכולם יראו את הקשת שלי וגם קפיצה, ואני צריכה שיהיו לי יותר תנוחות. אני צריכה משהו אחר. כן, אנשים, בבקשה, תנו לי 5 כוכבים. איך הקשת שלי, נכון, היא יפה? יאללה. עכשיו אני כבר לא לחוצה, כי כבר ראיתי, תקשיבו, זאת נראית די מעניין. ראיתם? בעצם לא, חשבתי שיש לה קישוט על הרגל, אבל זה הגרביים שלה. אוקיי, 3 כוכבים, די יפה, אבל היא הייתה יכולה להשקיע קצת יותר. כך היא הולכת לטקס סיום? תכלס, למה לא? שתלך איך שבא לה, ותראו, היא צבעה את הכובע שלה בכחול. אבל היא מקבלת ממני 3 כוכבים, למה? כי לטקס סיום כדאי להתלבש יותר מפואר. וזאתי מאזור VIP, אבל מה אנחנו רואים? שזה לא כזה מושקע. היא מקבלת 4 כוכבים. ומעניין אם יש עוד מישהו בתור. את האוטפיט הזה ממש אהבתי. הכל יפה כאן, גם האיפור, גם התכשיטים, גם השמלה, גם הכובע הזה שפשוט חייב להיות בטקס סיום. ומה עם זאתי? תקשיבו, זה גם ממש מגניב, גם ממש בנושא. ולמה ממש מתאימה השרשרת הזאת? יופי. ותראו, לזאתי יש בדיוק את אותה השמלה כמו שיש לי. ותכלס, האוטפיטים שלנו די דומים, רק אין לה נעליים, סליחה. הצטרפתי מאוחר מדי, לא הספקתי לשים נעליים, מצטערת. מה אני אעשה? אף אחד לא אשם בזה. אבל אנחנו מדרגים לפי האוטפיטים. ותראו, עליתי דרגה, עכשיו אני רייזינג סטאר, הכוכב העולה. ואני במקום השביעי, בסדר. ומה קרה לזאתי? כבר זרקה את כל הבגדים שלה לפח. ואגב, רציתי לראות מה אפשר לעשות עם הכסף הזה, ויש לי 400 דולר. את זה קונים ברובקס. יש משהו שקונים בכסף? כן! הנה! עכשיו הבנתי מאיפה לכולן היו הדובונים האלו. הבובה הזאת עולה 1,500? תקשיבו, זה לא מעט, זה עולה 3,000 דולר. השמלה הזאת זה 6,000 דולר. תקשיבו, יש כאן מחירים לא נורמליים. וזה בעצם תנוחות. וואו, זה כאן עולה המון. ותכתבו למטה כמה כסף יש לכם בדרסט או אימפרס. בואו נראה מי הכי עשיר כאן. מה יש לנו כאן? זה קוד. אז אם היה לי קוד, הייתי יכולה להקיש אותו. מי רייט נאו? איך אני נראית? ככה נקרא הנושא של עכשיו. איך אני נראית? בחולצה שחורה, עם שיער ג'ינג'י, ובמכנס פיג'אמה. כן, כי ככה זה יוטיוברים. אנחנו דואגים רק למראה של הגוף העליון שלנו. את השיער הזה אני משאירה, אני רק צריכה לצבע אותו. הנה, ככה. שמים מכנס ספורט, כי הוא הכי דומה כאן למכנס פיג'אמה, או שיש פה עוד משהו בסגנון. לא, זה ג'ינס. בעצם זה גם מתאים. בואו נעשה פה סיבוב מהיר. אם נמצא משהו יותר מעניין, אז נחליף את המכנס. אבל לא נראה לי שיש פה משהו יותר מעניין. לא, זה לא, זה לא... כן, הנה! לא בקטע שזה ממש מעניין, אבל זה יותר דומה למה שיש לי עכשיו. בעצם לא ממש, זה פשוט ג'ינס. טוב, אם אני פה, בואו נקפוץ למספרה, ונחליף את צבע של השיער שלי. לא רציתי להוסיף עוד שיער אחד. רגע. איפה השיער שיש לי? איפה הוא? הנה, זה. רציתי להחליף את הצבע שלו, לג'ינג'י. נו, איך אני דומה לעצמי? אוקיי, אנחנו צריכים לשים גם חולצה. חולצה שחורה, אבל איזה באסה שאין כאן ברק כזה. אבל אתם יודעים מה? אפשר לשים את החולצה הזאת, ומלמעלה לשים את זאתי. כן, זה לא עם ברק, אבל לפחות יש עליה ציור. כמובן, אנחנו עושים את החולצות האלו בשחור. גם את החולצה הזאת נעשה בשחור, פחות או יותר דומה. רק המכנס שלי הוא ורוד. פחות או יותר. כן, זה יצא ללא כזה ורוד, אבל זה לא כזה רחוק ממה שיש לי כרגע. טוב, מה עוד יש לי? יש לי גם מצלמה. תאורה. יש פה משהו בסגנון? שכולם יראו שאני מצלמת סרטון. תראו, כולם נראים כזה חמוד. שרשרת אין לי. עגילים אין לי. אני צריכה גם מצלמה. יש פה מצלמות?
אין פה מצלמות, יש לי מיקרופון, אבל הוא שחור, כמובן. יש פה עוד משהו מעניין? עוד משהו שמתאים לי? תראו, יש פה שרשרת עם דוב, היינו יכולים לשים אותה כשהיינו צריכים להתלבש לטדיבר בתחרות הראשונה. נשאר פחות מדקה, נשאר פחות מדקה. אנשים, אנחנו צריכים להתרכז. משקפיים אין לי, זה אני גם לא צריכה. אוזניות? כן, יש לי אוזניות, אבל לא כאלה. ובעצם זהו, חוץ מזה אני לא רואה פה שום דבר שדומה למה שיש לי כרגע. יש משהו כאן אולי? לא. לא דומה, גם זה לא דומה. בסדר, מה אני יכולה להגיד? זה אני, כן, ככה אני נראית. רק אולי הפנים שלי פחות מרובעות. ואגב, מי שחושב ששכחתי לשים נעליים, אז לא שכחתי, כי אני יושבת ברגליים יחפות. נשבעת לכם. ויאללה, הראשון... מה? ככה היא בחזייה? פשוט ככה? יושבת בבית? חצי ערומה? ואיך אנחנו מדרגים אותה? כאילו... טוב, האמת, לא נראה לי שזה אמיתי. נראה לי שהיא פשוט לא השקיעה באוטפיט שלה, אז קיבלה כוכב אחד. והנה, עכשיו זה אני, עכשיו זה אני. כן, אנשים, ככה אני נראית. אז בבקשה, שימו לי 5 כוכבים. ומי שחושב שאני שרה, אז לא, זה לא נכון. האמת, אני מצלמת סרטון יוטיוב, ובשביל זה אני צריכה את המיקרופון הזה. כן. ככה? ככה את נראית בבית? כאילו, ככה את עכשיו יושבת? כן, האוטפיט שלה ממש יפה, אבל אני לא מאמינה לך. אני לא מאמינה לך, אין מצב שאת יושבת ככה עכשיו בבית. טוב, אני לא יכולה לבדוק את זה. אבל נראה לי שהיא משקרת. זאת הסיבה למה נתתי לה רק כוכב אחד, למרות שממש אהבתי את האוטפיט שלה. אני רוצה לראות אנשים אמיתיים, הנה, כמו זאתי. רואים עליה שהיא גם יושבת בפיג'מה, תכלס הייתי צריכה ללכת על סגנון כזה. לא ראיתי שאפשר לעשות בד משבצת. כי המכנס שלי זה ורוד משבצת. כן, ממש אהבתי, ממש אהבתי איך את נראית. כי זה אמיתי וגם יפה. ותקשיבו, לכולם יש את אותן המכנסיים, גם לי. בדיוק כזה, רק ורוד. טוב, מאמין, גם 5 כוכבים. את יודעת למה? כי גם לא שיקרת. התלבשת בדיוק כמו שאת נראית. אני מאמינה לה. היי, תקשיבו, זה זאתי, ראיתי אותה כבר. איזה סוודר פרוותי ורך יש לה. יש לה אוטפיט ממש חורפי, ממש אהבתי. אז היא גם מקבלת ממני 5 כוכבים. מגיע לה. כי זה אמיתי, יפה, חמים כזה, ומייבא. אווי 19 לובשת רק סוודר. סוודר ואין לה מכנסיים, או שזה שמלה. מה נראה לכם? כך היא באמת נראית? טוב, בסדר. אני לא מאמינה לה ב-100%. זאת הסיבה למה נתתי לה רק 4 כוכבים. יואו! איזה קפקפים מגניבים. ממש אהבתי את הארנבים האלו. יאללה. גם 5 כוכבים. טרנדסטר. אז יש לה דרגה די גבוהה. נכון? כן! רגע! לא הספקתי לבדוק. אז עכשיו מי יהיה המנצח? מי יהיה המנצח? הבנות האלו, מגיע להן. ואיפה אני? במקום השישי. וכן, זה זאתי שהייתה הראשונה. שיצאה חצי ערומה. סתכלי, זה לא מפתיע אותי שהיא האחרונה. אבל איפה הם מצאו שבת אל משבצות? הנה, כאן! יואו! אתם רואים? בגלל שאני משחקת במשחק הזה בפעם השנייה, אפילו לא ידעתי שאפשר לצבוע את זה גם בצבעים כאלה. אז תכלי, זה הייתי שמה משהו בסגנון כזה. כן, זה הכי דומה לפיג'מה שלי עכשיו. ורגע, רגע, רגע, עוברים. הלואוין! כי עכשיו זה בעצם סוף אוקטובר. אוקיי, זה אמור להיות משהו מפחיד, עם דלעת, משהו קשור למכשפות, אולי לשיקויים, משהו בסגנון נעימה. יאללה, מחקתי גם את השיער, עכשיו נשים משהו חדש. קיצור, כאן יש לנו עמדת הלואוין. אז לוקחים דלעת, כן, נחזיק אותו בידיים, נעשה משהו, מה נעשה? צריך שיהיה משהו מפחיד. שמלה כזאת, אבל היא הייתה לי כבר. זה לא משהו מעניין, אני לא רוצה לשים את השמלה הזאת. כבר לבשתי אותה בפעם שעברה. אז בואו ננסה לשים את השמלה הזאת, מה אתם אומרים? הנה, את השחורה, יופי. כן, נשאיר אותה בשחור. את הנעליים האלו לא, אני לא רוצה לשים אותן. מה עם אלה? האמת, אני רוצה משהו יותר גבוה. אז זה לא מתאים לי. ראיתי, כן. רציתי לשים את הנעליים האלו. זהו, ככה זה יותר טוב. שיער, עכשיו נחליט איזה שיער נעשה. יאללה. הולכים לעשות תסרוקת חדשה. ומה הכי קשור להלואוין כאן? פרפרים. כאילו זה סתם שיער רגיל, זה שיער רגיל, זה לא משהו מיוחד, ויש פה משהו ממש הלואויני כזה. טוב, נעשה כזה. אני רוצה שיהיה לי חצי שחור, חצי ג'ינג'י. אז בסוף זה יצא חצי שחור, חצי ורוד. תכלס שיהיה, למה לא? ואגב, אפשר לשנות צבע של הדלת? כן! אז בואו נעשה אותו בוורוד. מה אתם אומרים? רעיון די מעניין. הנה, ככה. ממש מתאים לשיער שלי, אבל הם יבינו שזה דלת, או שהיה כדאי לי להשאיר אותה בצבע כתום.
יאללה, אז מחזירים אותה לכתום. כי אני רוצה להיות הלווינית. איפור, כן, אנחנו צריכים לשנות אותו, כי יש פה איפורים עשויים במיוחד להלווין. מה עם זה? הנה, כאילו מישהו שבר לי את הפנים. לא, זה לא מתאים, זה נראה די מעניין. וואו, יופי, משאירים את האיפור הזה, ממש אהבתי אותו. ואתם יודעים מה? לא כדאי לנו לקחת את הדלעת, אולי כדאי לנו לקחת את הגדירה הזאת, וגם את הסכין. חכו שנייה, בואו נוותר על הדלעת, מקסימום עכשיו נחזיר אותה. הנה, תראו, אני מחזיקה גם סכין וגם גדרה עם סוכריות. וזה באמת קשור להלווין. וכבר הייתי אומרת שאני נראית ממש מעניין, אבל בואו נשלים את האופיט הזה בתכשיטים. אגב, אפשר להוסיף גם כנפיים. באיזה צבע נעשה אותן? נשאיר בוורוד, שיתאים לשיער שלי. מה עוד יש כאן? מה עוד יכול להתאים לי? לא, זה לא זה. זה תיק. יש לי כבר גדרה. אולי משהו מפה? הנה, בואו נשים את הקשת הזאת ונעשה אותה בשחור. יופי, ככה זה נראה די טוב. נו, מה אתם אומרים? די מושקע ודי יפה, הייתי אומרת. ובעצם זהו, אפשר להגיד שסיימתי עם האוטפיט. והבנות האלו גם משתתפות? החייזריות האלו. וזהו, התחילה התחרות. והנה, אני הראשונה. אני הראשונה. ויאללה, בואו כבר נתחיל לעשות תנוחות, שכולם יסתכלו עלינו. כן, אנשים. ראיתם? ראיתם מה זה? איזה אוטפיט יפה עשיתי? הייתי צריכה לצבוע גם את הגדרה שלי. כי היא ירוקה. מצד אחד זה נראה כמו שיקוי, אבל מהצד השני, היה כדאי לי לצבוע אותה בוורוד. הנה, בדיוק כמו שזאת היא עשתה. וואו! אז היו פה קורי עכביש, תקשיבי, זה נראה מהמם. ממש בסגנון של הלווין, וכן, אהבתי את הרעיון לצבוע גם את האור, להפוך אותו ללבן, כאילו ללבן כמו של גופה, כמו של ערפד. כי אני השארתי את האור כמו שהיה לי. מה עם זאתי? גם נראה די יפה, כאילו, אתם רואים, לכולם יש אותן השמלות. אהבתי גם את הקפיצ'ון הזה. גם מגניב, כן. וממש אהבתי שהדברים שלה מתאימים אחד לשני. תיק ירוק, קפיצ'ון ירוק. וואו! תקשיבו! איזה בסה שהיא לא הייתה מקודם. כי לזאתי מגיע 5 כוכבים, ואז לזאתי שהייתה לפניה, הייתי נותנת רק 4. כי זה הרבה יותר מגניב. איך עשית את זה? איך חתכת את הראש לעצמך? וואו! אני בהלם. מי עוד? מי עוד מצטרף אלינו? אז זה בסגנון של ביטלג'וז, ממש אהבתי, רעיון מעניין, אבל היו כאן אוטפיטים יותר יפים ויותר מושקעים. זאת הסיבה למה נתתי לה רק 3 כוכבים. מה עם זאתי? קיצור, גם היא שמה את בדיוק אותה השמלה כמו שהייתה לנו. לא אהבתי את הנעליים שלה, לא אהבתי איך זה נראה. 2 כוכבים. מי עוד? וכולם, כולם יוצאים עם גדרה בידיים. היינו צריכים ללכת על דלעת, כי זה היה יותר מקורי. טוב, זה לא נראה רע, אבל זה גם לא נראה כזה מושקע. לא שמתי פור של הלווין. קיצור, נתתי לה 2 כוכבים. יש עוד מישהו? כן, יש... החייזרית הזאת, מאזור VIP. אבל עם סכין. לא, מאמי, סליחה. הצטרפתי בשנייה האחרונה. מצטערת, אין מה לעשות. כוכב אחד, מה את חושבת? שאם אמרת סליחה, אנחנו ניתן לה 5 כוכבים? לא, ממש לא. ועכשיו נדע מי ניצח בתחרות הזאת. כן, באמת מגיע לה. זאתי במקום השני? כן, היא התלבשה בסגנון של ביטלג'וס, אבל יהיו כאן אוטפיטים יותר מעניינים. אני שוב פעם במקום השישי, בשישי מתוך 12, ומה אני יכולה להגיד? באמת אהבתי את התחרות הזאת, ואני מאוד מקווה שנהנית מהסרטון, אני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו. גם תכתבו למטה אם אתם רוצים שאמשיך לשחק בדרס טו אימפרס, ונתראה איתכם בסרטון הבא. ביי ביי.